אז אנחנו נסיים ב... נסיים בשיר... אתה יודע מה? בוא נעשה את הקטע הראשון של הסיפור. נשאר בתחום האהבה, ושוב פעם, כאן הגיבורה היא אישה. מדובר על יצירה שנקראת לריגטה ונציאנה. זאת אומרת, תחרות מפרסיות בוונציה. אנחנו מדברים על המאה... 1617. והיצירה יש לה שלושה חלקים. לפני התחרות, תוך כדי התחרות ואחרי התחרות. התכוונתי לשיר לכם את הלפני ואת האחרי, ואנחנו נשיר רק את הראשון. זה בדיאלקט ונציאני, שזה אפילו לא איטלקית, ואפילו איטלקים לא בהכרח מבינים את הדיאלקט הוונציאני. ויש לנו בחורה שככה מעודדת את הבחור שלה שיצא לתחרות, והוא חייב לנצח, כי אם הוא לא יביא לה את הדגל האדום, הוא יכול מצידה להתחבר שלא, לא להראות את פניו ברחוב. אז ככה היא בהתחלה. וחבל שלא נצליח לעשות את הכל ולראות את התהליך. לא, הכל בסדר. להיות בשמחה, זה נחמן כזה, סוד של להיות בשמחה תמיד. בשמחה.
בשמחה. אז הוא אומר, אני מגלה את הסוד של להיות בשמחה, בכל מצב, בכל מזג אוויר, אני שותה ומתבדח ועושה צחוק מהמשוגעים שחושבים על העתיד. בואו לא נחשוב על העתיד, נחיה את היום הזה. אז אני מאחלת לנו שזה יהיה ככה בשנה הקרובה, שנהיה בשמחה ובאמת נצליח לחיות קצת יותר בהווה. אני מצטערת שהתחלנו מאוחר, אז...